ביטחון עצמי. מי מאיתנו לא היה רוצה ביטחון עצמי? להרגיש ביטחון אמיתי, להוציא את עצמו החוצה, את היכולות שלו, את האישיות שלו, לא להתחבא מאחורי כל מיני מסכים כאלה, שזה לא באמת אני, אלא זה משהו שמשרת אותי. מתי אני באמת אוכל להוציא את עצמי החוצה, את הפנים האמיתי שלי? עכשיו, ביטחון עצמי, צריכים לברר אותו. הרי יש ביטחון עצמי שיכול להצטייר כשחצנות. האם גאווה זה ביטחון עצמי? האם להאדיר את עצמי זה ביטחון עצמי? יש לנו פסוק אומר, יעלה לך זר ולא פיך. נכון? שיעללו חזרים, אבל הפה שלך לא יעלל. יש מדרש שאומר, יעלה לך זר ולא, אם באמת לא מעללים אותך, אז פיך יעלל אותך. פיך. ולא, פסיק, פיך. אז איך אנחנו באמת מגיעים למצב של ביטחון עצמי אמיתי? מה זה ביטחון עצמי אמיתי? היום בעזרת השם עם הרב יונתן גלעד, אנחנו נגיע, אני מקווה מאוד, לבירור ממוקד, לסולת נקייה בעזרת השם, כדי לצאת מפה באמת עם ביטחון עצמי אמיתי. מושג השכל, בואו נתחיל. שלום עליך, כבוד הרב. שלום וברכה, אדון. איזה חיוך, איזה חיוך. אתה יודע איזה כיף לראות אותך, הרב. חן למור. תפתח ככה את היום. תראה איזה יופי, איזה מקום פסטורלי. תענוג, באמת. אוויר טוב. זה הזמן לשוחח, שיחת חברים קצת. נכון, להרחיב את האופקים. הלוואי לפתוח ככה כל יום, תאמין לי. נכון, נכון. צריך לעשות את זה. היום הנושא של הבירור שלנו היום הוא ביטחון עצמי. וואה. עכשיו, זה דבר שהוא מאוד נוגע לליבי, כי זה דבר שצריך לברר אותו מאוד. כי הגבול בין ביטחון עצמי לשחצנות, למשל, וואו. או התפיסה של מה זה ביטחון עצמי, או מה זאת שחצנות, או מה שיכול להוביל לגאווה, הוא לא מספיק מבורר, לפחות מהבחינה שלי. כן. ויש לנו הרבה מאוד מקומות בתורה, בנביא, שלמשל דוד המלך אומר, ואני בחסדך בטחתי, נכון? כן. אל תבטחו בנדיבים, והבוטח בשם חסד יסובבנו. הביטחון כביכול הוא אמור להיות, מה זה כביכול? שחור על גבי לבן, אמור להיות בקדוש ברוך הוא. אין שום דיבור על לבטוח בעצמי, או במשהו חוץ מהבורא. נכון. אפילו לא בנדיבים, הם נדיבים, גם בהם אל תבטח. אז איפה... איך, קודם כל, האם זה ערך בכלל שאני צריך לאמץ אותו אליי, ומה הוא בעצם? אז אולי באמת צריך, זה נושא נפלא. כי קודם כל, הרבה אנשים יגידו לך, חסר לי ביטחון עצמי. או הייתי רוצה שיהיה לי ביטחון עצמי. ואם קצת תברר איתם מה זה ביטחון עצמי, הם לא בדיוק ידעו להגיד לך מה ההגדרה. אחד יגיד לך קריזמה, אחד יגיד לך אני לא רוצה לפחד, לעמוד מול אנשים. מה זה ביטחון עצמי בכלל? בואו, צריך להבין את המושג הזה. איך משיגים אותו, צריך להשיג אותו. כמה אנחנו יושבים לנו ככה בנחת, יש לך פה עץ זית כזה, משדר עוצמה. אתה רוצה להרגיש יציב, חזק, עם שורשים. אולי זה ביטחון עצמי. רוצה להוציא את הפנים שלו, השמן זית שבו. את הפנים, את השמן שייצא. מה זה ביטחון עצמי? אז באמת, יש את ההגדרה, נקרא לזה המקצועית, מה שיגידו לך בעולם של אימון אישי, של התפתחות אישית. ויש את המימד הרוחני, שאני חושב שזה אולי הדבר הכי חשוב שניגע בו היום, כי כל אחד יכול למצוא חומר על ביטחון עצמי. מה שאנחנו נדבר היום ניתן בעזרת השם איזה ערך מוסף, שאני חושב שגם עובד בצורה הרבה יותר אפקטיבית מהשיטות הנפוצות בחוץ שעובדות, אבל באיזשהו שלב זה התמסמס ומפסיק. אז שאלת, מה זה לפתוח בעצמי? מה לפתוח בעצמי? אז באמת השאלה היא, מה זה עצמי? לבטוח בעצמי. מי זה עצמי? המחשבות שלי, הגוף שלי, הכוח שלי, מה זה? מה זה עצמי? באמת אני לא יודע. לפני שנדבר על זה, אני רוצה לשאול אותך. אפשר לשאול אותך שאלה אישית? בטח. אתה בסדר? כן. לא, באמת. אחרי זה אחרי התוכנית אתה... לא, בסדר. אחרי זה יש... לא. יש לך ביטחון עצמי, דורון? תהיה אמיתי. אני כן. יש לך ביטחון עצמי. כאילו, אני לא... מי שמכיר אותי, או נגיד ראה את התכנים שלי, נגיד מתיחות וכאלה, אני לא מתבייש מאף אחד. אני עושה משלי רחוב וכאלה. ותמיד היה לך? לא, לא תמיד היה לי. אז מה? לא יודע אם זה ביטחון עצמי או אומץ, אבל אין לי שום בעיה לבטא את עצמי, כאילו, ליד אף בן אדם. אתה מרגיש בנוח. כן, לגמרי. יפה, מצוין. עכשיו השאלה באמת,
זה דרך אגב מה שהרבה אנשים עוד שואפים אליו, רוצים שיהיה להם. את היכולת לעמוד מול כולם, לעשות מה שהם רוצים, להסתדר. אבל באמת המושג ביטחון עצמי, מי זה העצמי הזה שאני אמור לבטוח בו? שוב פעם, מה, השכל שלי, הכוחות שלי, העצמות שלי, מה? כשאנחנו חושבים על זה בעומק, אלוקיי נשמה שנתת בי טהורה. מי זה העצמי? הגוף זה רק הרכב. זה רק מה שנושא אותנו. העצמי, מי זה העצמי? זה הנשמה. זה האדם עצמו. הרגשות שלו, המחשבות שלו, המהות שלו, זה הנשמה. הגוף זה לבוש. זאת אומרת, כשאני אומר ביטחון עצמי, זה חיבור למשהו פנימי. וזה משהו שרוב העולם לא מדבר עליו כשמדבר על ביטחון עצמי. מדבר על אומץ, על קריזמה, על לעשות מה שבא לי, לא, איך אומרים, לא לדפוק חשבון. כשאנחנו רוצים באמת ביטחון עצמי, שהוא משהו ששורד תמיד, זה ביטחון במשהו הפנימי הזה שיש לי, ואז פתאום הקושייה שלך מתבטלת. כי מי זה עצמי? הנשמה שלי. ומה זה הנשמה? חלק אלוקא ממעל. זאת אומרת, בסוף ביטחון עצמי אמיתי, זה ביטחון בבורא, שמה? שנתן בי את כל הכוחות ואת כל הכישרונות שאני צריך, שמאמין בי, שעשה אותי ייחודי, ושיש לי מה לעשות בעולם הזה. בסוף, בסוף, כשנכנסים לעומק של ביטחון עצמי, זה האמת לאמיתה. אתה רוצה ביטחון עצמי חיצוני? זה קל. אתה מתאמן, אתה מתרגל, אתה עומד במצבי לחץ, זה נחמד. הניסיון האמיתי הוא כשמגיע באמת איזה קושי, ואז שאף אחד לא רואה אותך בחדרי חדרים, האם אתה מתפרק לגמרי, או אתה עדיין כמו מול קהל, טק, טק, מה קורה, מה העניינים? שים לב, זה המבחן של כל אדם. ושם באדם יכול לבחון את עצמו, באמת יש לי ביטחון עצמי? כי הרבה פעמים ביטחון עצמי זה שואו. זה הצגה שהיא חלק מהאדם. אבל בניסיון האמיתי, האם אני עדיין בעמדת בוטח, או אני בסוג של התפרקות וקריסה? לכן, מה ששאלת, שאלה עצומה, אבל הנה התשובה. באמת ביטחון עצמי אמיתי, זה חיבור לחלק הפנימי שלי. וצריך אבל ללמוד איך אני עושה את זה. אתה יודע, הרבה אנשים, יש דבר שנקרא סוגסטיה. סוגסטיות, מה זה? שאדם כמו עושה לעצמו סוג של שטיפת מוח, או חוזר הרבה פעמים על איזה עניין. אני חכם, אני מוצלח, אני יפה, אני כישרוני. כשאדם הרבה חוזר על זה, זה עושה לו טוב. הוא מתחיל כן. גם להאמין בזה. זה גם דבר רוחני, האמנתי כי אדבר. זה דבר נפלא. אבל שכל העולם משדר לך אחרת, בסוף זה נשחק. הכוח החיצוני הרבה פעמים יותר חזק. למה? כי גם העבודה הזאת, כמה שהיא נפלאה וטובה בתור התחלה, בתור הקמול, היא שוב פעם ידיים קצת חיצונית לאדם. העבודה האמיתית צריכה להתחיל מבפנים, ועל זה ננסה קצת לאט לאט אולי להבין לאט לאט. וגם הקדוש ברוך הוא בעצם, הוא בוטח בנו. יפה. בכל יום הקדוש ברוך הוא, איך אמר הרב, הוא אמר, מודה אני לפניך, מה שאנחנו מתחילים בו בכל בוקר. נכון. מודה אני לפניך מלך חי וקיים שחזרת בי נשמתי בחמלה, ואז פסיק, רבה אמונתך. אתה, האמונה שלך בי היא רבה, אתה מאמין בי. אתה כביכול בוטח בי, כאילו, אתה יכול לפתוח בי, אני לא יודע מה אני... לא יודע מה רץ פה בכלל. מה אני אוכל בארוחת בוקר, אני עוד לא יודע. לא יודע מה העצמי שלי, כאילו, גם דיברת על העצמי. עכשיו זה הפנים שלי, נכון? עכשיו הפנים הוא מלא בהרבה בלגנים, כי מנהל אותנו גם בבפנים. נכון. הלב זה יצר הרע. הלב נמצא בצד שמאל. נכון. והשמאל יותר קרוב ללב. יצר הרע יותר קרוב ללב. אז איך אני יודע אם זה העצמי שלי, או שזה משהו שמתחפש לעצמי שלי בכלל? אז יפה. אז אתה אומר בעצם, קודם כל זרקת פה פצצה. הבאת פה פצצה אמיתית. כרגיל, אנחנו אוהבים. כן, אתה מפציץ, זה יפה, זה טוב. למה? כי אמרת דבר כזה נפלא. רבה אמונתך, אנחנו אומרים כל יום. בורא עולם אתה מאמין בי. אני שואל את עצמי, באמת, ואני אספר לך משהו. אני בתור ילד קטן, היה לי הרבה ביטחון עצמי. הייתי שר ורוקד ולא מתבייש כמו שאתה אמרת, ופתאום הגיע שלב בחיים שזה התרסק לי לגמרי. לחלוטין. למה? זה חלק מסיפור אישי ארוך. זה קרה בחזרה בתשובה במקרה?
לא, האמת שאני חושב שהחזרה בתשובה בצורה מסוימת הייתה קשורה לרפואה שהייתה לי מההתרסקות ההיא. למה? בתור ילד, הייתי הג'ינג'י היחיד בבית הספר. היחיד. היה לי גם טלטלים כזה, אפרו-כתום כזה. דוד המלך. כן, אבל אז עוד לא ידעתי שיש לי דמות מופת, באמת עדיין לא ידעתי. ופשוט היו מקניטים אותי וצוחקים, היו שירים. ג'ינג'י, טטטטטטט, יש כל מיני גרסאות. לא נגיד את המילים מפאת כבוד העץ זית. אבל כבוד הרב, זה ממש לא מנומש להגיד עוד. ממש לא מנומש, נכון. תודה שאתה מחזיר אותי לשם, יופי. אעשה לך אחרי זה תיקון. בכל מקרה, הרבה חטב לא זוגי. היום אני מאוד גאה להיות ג'ינג'י. דווקא הוא גאה דוד המלך. מה אתה נראה מדהים, מנטרת יוסף. תודה רבה, חן למור, חן למור. די, די, תמשיך. אבל הנקודה היא שתמיד צחקו עליי וזרקו עליי גירי, וכאילו הג'ינג'י. וזה היה מאוד קשה, כי באמת הייתי ילד עם הרבה כישרונות והרבה ביטחון עצמי. וזה לאט לאט חלחל, חלחל, חלחל. אבל האמינו בי. ההורים שלי האמינו בי, נתנו לי הרבה הרבה אהבה, וזה נתן לי כוח להתחיל להאמין בעצמי יותר לעומק. לחפש באמת מי זה העצמי הזה שלי. התחלתי לראות מי אני. ואחרי זה פעם בשיעור תנ"ך, באמת המורה מספרת על איזה ילד קטן, אדמוני ויפה עיניים, שהוריד איזה ענק אחד, גוליאת, דוד המלך. שאמרתי, וואי, הג'ינג'י! אמרתי, יואו! התחלתי ללכת ללמוד הגנה עצמית, קארטה, ג'ודו. היה שלב שפתאום הבנתי שהבחוץ זה לא האמת. מה שבתוכי, בעצמי, זה האמת. ואני חושב משם גם הגיע שלב יותר מאוחר בחיים, הרבה שנים אחר כך, שזה גם היה החיפוש הרוחני של מה הפנימיות המקורית, ההצחה האמיתית, התאורה. הגעתי ככה באמת לאמונה, לבורא עולם, לתורה. אז בעצם, שמחת מזה. למה אתה שמח? כי זה כיף לי לשמוע את זה, זה מעורר השראה. איזה כיף. השם ישמור אותך. כן. אז עוד איזה ג'ינג'י קיבלת, מלך המשיח. תשמע, זה הבאת פה הרמה לכל הג'ינג'ים. חייבים. אנשים ירצו לצאת ג'ינג'ים אחרי השיעור הזה. אתה יודע, אני צריך להתפלל על זה. זה לא כל אחד מקבל. השם ישמור אותך. הרב, אני רציתי, בעזרת השם, להפנות את תשומת ליבו של הרב, דווקא בשבת האחרונה, תראה איזה קטע, איך הקדוש ברוך הוא טובה ורוקם לנו את המפגשים. הכל מתחבר. איזה מעשה למדתי? מעשה מביטחון. מכל המעשים, דווקא בשבת בבוקר מעשה מביטחון. הרב מכיר את המעשה טוב טוב. תספר קצת על מה מדובר, שמישהו לא יודע. מהסיפורי מעשיות המורחבים של רבי נחמן מברסלב. יש 13 סיפורים, ויש עוד ספר. כן, בדיוק. מורחב עם ספרים שנקראים כוכבי אור וכולי, מהדורה כזאת היא מורחבת. אז במעשה מביטחון מסופר שם על אדם שהוא לא יכול ליצור דברים, הוא יכול רק לתקן אותם. והיה מלך שרצה, שהוא אמר, אני חייב לבדוק למי אין דאגות בכלל. אין לי שום דאגה בעולם הזה, אני רוצה לראות אם יש מישהו שהוא שמח כמוני כביכול. אם אתה כזה שמח, אם אתה צריך לבדוק מי עוד שמח. הוא כבר מראים בעייתיות. כבר יש פה עניין. אבל הוא יצא, ואז הוא רואה, הגיע לאיזשהו בית, הלך, אתה יודע, עבר בכל הבתים, שומע את כל התלונות של כולם, הגיע לאיזשהו בית של בן אדם, הבית שלו בתוך האדמה, החלונות עוד שנייה נוגעים באדמה, והאום אבסוד, ושער ורוקד עם כינור והכל. והוא אמר, אני חייב לראות מי זה. אז הוא אמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, אני מתקן דברים. ואז ככה כל פעם כשהוא אמר לו מה הוא עושה, מה הוא עושה, הוא אמר, אני אשבש לו את זה. ואז בוא נראה אותו שמח. וכל העניין שלו היה לאסוף 6 זהובים. ואז מהשישה זהובים האלה הוא היה מקבץ אותם, ועושה מהם את הסעודה שלו, ומבסוט. כל יום אבל. אין, אי אפשר לעצור אותם את זה. ובכל פעם שהוא בטח בעבודה אחרת, בהתחלה הוא היה מתקן, המלך גזר שאף אחד לא יוכל לתקן, שכל אחד יצטרך לתקן בעצמו. שלא יכול לתקן לו אחרים. אוקיי, אז מה אני עושה עכשיו? הלך, פתאום מצא עבודה בחטיבת עצים. ואז הוא מוצא את העבודה בחטיבת עצים, כבר יום למחרת המלך משנה את הגזרה, אסור לחטוב עצים. אחרי זה הוא מנקה דירים, משנה את הגזרה, אסור לנקות דירים. כל פעם שיש לו במה לפתוח, בחיצוניות, תראה מה זה, בחיצוניות, שמה זה החיצוניות? העבודה זה חיצוני. נכון. מי נותן לי פרנסה? העץ, העצים שאני חוטב. מה נותן לי פרנסה? הדיר שאני מנקה. וחשבתי להגיד, הרי שישה זהובים,
זה מסמל את מידת היסוד. יפה. את המידה השישית. ולקבץ, הלשון הזאת, זה בדיוק מתייחס לברכה שאנחנו אומרים בתפילת 18. תקע בשופר גדול לחירותנו, וסנס לקבץ גלויותינו. וזה בול הברכה שמתעסקת בעניין של היסוד. יפה. לקבץ זה כל העניין של יוסף, לקבץ את הניצוצות, להחזיר את הכל לשורשו. וזה בדיוק העניין, שבעולם יש, שמובע בספרים, יש דבר שמושג שנקרא אהבות נפולות. יש עיראות נפולות, מה זה? אהבות נפולות? כן, מה זה אהבות נפולות? אהבה נפולה זה אהבה שהולכת למקום לא נכון. לאהוב תאוות, לאהוב כל מיני מעשים שהם לא טובים, שהם לא מועילים. יש אהבה אחת זקה, זה אהבה לבורא. אהבה לדברים אחרים שהם מרחיקים מהבורא זה נפול. מכילה, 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 זה כן, מעניין אותי כן. בטירוף. בוא. האהבות הנפולות האלה. זה ודאי שהאהבות לתאוות וכאלה, זה ודאי שזה לא טוב. כאילו, זה אנחנו יודעים להצביע. כן. אבל אם עכשיו אני אוהב איזה משהו, נגיד, האהבה שלי זה לתוכנית טלוויזיה מסוימת. האהבה שלי זה לזמר מסוים. כן. האהבה שלי זה לבעל חי מסוים. זה... מהמקום שלי, כאילו אני יודע על עצמי... זה לא משהו נורא. לכאורה. אבל זה יותר הרסני מזה. כי זה ודאי רע. אבל זה דמיון מוחלט. אני אגיד לך יותר מזה. רוצה לדעת משהו? זה בכלל לא אהבה. אין לזה שום קשר. אני אוהב... יש כאלו שבכלל, אני מת על הזמר הזה. בכלל, הוא כבר מת עליו. הוא כבר מת. אני אוהב, שרוף, כל המילים האלה. זה בכלל לא אהבה. אבל זה אנחנו לא תוכנית של אהבה עדיין. אבל אהבה קודם כל... יסודה נתינה, זה החיבור. נתתי משהו לזמר הזה, נתתי לתוכנית טלוויזיה הזאת משהו, כלום, אני מחבב את זה. זה נחמד לי. אז אפילו לא נקרא אהבה. אהבה זה משהו שהבן אדם כל כולו בתוך זה, ומשקיע את כל מרצו וזה, על מה להשיג איזה דבר שהוא... ולגבי בעל חי למשל, יש לא. הרבה נתינה לבעל נכון, חי. נכון, שם זה סוג של אהבה, כי יש בו נתינה. אז זאת נחשבת אהבה נפולה, כי וואלה, אני משועבד לבעל חי בסופו של דבר. אבל עדיין יש פה חסד. יש פה חסד. אתה עושה טוב. אז זה אהבה נפולה, זה כשזה הולך לדברים למקומות שאין בהם טוב. ובן אדם מוכן למכור את החיים שלו בשביל זה. יש יראות נפולות שמפחדים מכל מיני בעלי חיים, מכל מיני רעשים, מכל מיני דברים. דמיונות, מלא דמיונות. דמיונות, במקום מירת שמיים. גם בביטחון. זה בדיוק העניין, יש ביטחון שהוא נפול, שהוא לא מחובר לשורשו. בוטח בגרזן, כי בזה אני חוטב עצים. בוטח ב... לא יודע מה, כל אחד בעניין שלו, בכישרון שלי, כי בזה אני מתפרנס. אני בוטח בבורא עולם, שהוא נותן את הכישרונות, והוא נותן את הכלי עבודה, והוא נותן לי את המקום עבודה. הוא הכל. וברגע שאני יודע לפתוח בו, אני מסודר בחיים. כי הרי מה ההוכחה שאני בוטח ובעל ביטחון עצמי אמיתי, שמול כל סיטואציה שאני עומד, אני שומר על איזשהו קוליות כזה, תקרא לזה, שלוות נפש? למה? יש מציאות מלחיצה. כי אני יודע שאני לא האישיו פה. אני עושה את חלקי, אבל יש משהו ענק שניצב מאחוריי. יש לי כזה... תחשוב, בן של מלך, הבן של דונלד טראמפ, עשיר בעולם, נשיא לשעבר. הוא עכשיו מסתבך עם איזה דוח, הוא דואג, הוא נלחץ, כבוד השוטר, בבקשה, אתה לא יודע מי אני, יאללה, נבטל את זה אחר כך. דואג, תראה מה זה אמר לי מישהו בשבת, אני בדיוק לומד את זה בסנהדרין. דואג, הוא אחד מאלה שאין לו חלק לעולם הבא. וואי, מה האידיוטות. הוא אמר לי, מי שדואג, אין לו חלק לעולם הבא. ולמה? כי הוא לא בוטח בקדוש ברוך הוא. ואם הוא לא בוטח בקדוש, אין לו חלק בנצח. הוא כל הזמן בעולם הזה, בוטח בזה, בכיס, בארנק, בפלאפון, טטטה. יש לו חלק פה. בדיוק. אז לא מחכה לו שם כלום. אז אולי דורון איזה סיכום ככה, משהו שניקח לפרקטיקה, למעשה, למעשה. באמת אדם שרוצה לזכות לביטחון עצמי אמיתי, שמחזיק מעמד, לא שאחרי תקופה מתפוגג, הוא צריך קצת התבוננות. ביטחון עצמי תלוי מאוד שאדם יהיה לו הערכה עצמית. שהוא ידע להעריך את עצמו. ובשביל זה הוא גם צריך שיהיה לו דימוי, דימוי עצמי חיובי. כי כשאתה חושב על זה, מה יש לי לפתוח בעצמי? מי אני? מלא כישלונות, מלא פגמים, מלא בעיות. העצמי האמיתי שלי
זה הנשמה, זה בורא עולם, הכניס בתוכי נשמה, וכמו שאמרת, הוא מאמין בי. ברגע שהוא נתן לי עוד יום של חיים, זה אומר שהוא אומר, אהוב שלי, אהובה שלי, יש לך שליחות, קום. עכשיו אני לא בטוח מה כן, מה לא, אבל קודם כל אני יודע שיש לי חשיבות. יש לי דימוי עצמי חיובי, אני חשוב. ואז אני מתחיל להעריך את עצמי כשאני מתחיל להתבונן בנקודות הטובות שיש בי, זה מאוד מאוד חשוב. אז שיש לי את הדבר הזה, ביטחון עצמי זה כבר התוצאה. זה דבר שצריך תמיד לעבוד עליו. אני בוטח בעצמי, בגלל שהעצמי זה בורא עולם בכבודו ובעצמו. אז בפרקטיקה, אני כל הזמן עובד עם עצמי להתבונן בזה שיש בורא לעולם שברא אותי, והוא אוהב אותי, והוא מאמין בי. והוא יודע מה אני שווה. והוא יודע מה אני שווה, הוא יודע מה אני יכול לעשות, והוא יודע שאני אצליח. כי אם לא הייתי מצליח, הוא לא נותן לי עוד צ'אנס ועוד יום של חיים. השם ישמור אותך, הרב, נקודה אחרונה ככה, אני רוצה... תן אותה. להביא לסיום, יש הרבה פעמים שבן אדם, במיוחד כשהוא מתחזק, הוא שומע על מידת הענווה, הוא נדלק על העניין הזה, הופך להיות איזה שפל רוח, ואז יכול להגיע מצב שעכשיו נאמר, בן אדם יודע לבשל ממש טוב. אז יושבים כל החברים, כולם רעבים. רונה, אתה מבשל נדיר, איזה, אני יודע לבשל, אני לא יודע לבשל, מה פתאום, אחי, אני לא יודע כלום. מגיע נגיד לאיזה מאורה, יכול לשמח עכשיו אנשים עם המיקרופון, לא יודע מה, לשיר, לעשות חיקויים, לספר בדיחות. לא, מה, אני יודע לספר בדיחות, אני לא יודע כלום, מה, אני אפר ואפר. זה ענווה פסולה. זה לא טוב, אתה צריך את הביטחון העצמי הזה להגיד, בונה, הקדוש ברוך הוא, איך אמרת לי פעם ככה, באוף דה רקורד? אחי, זה לא שלך בכלל. מי אתה שתסתיר את זה? אתה תמנע מאנשים את הטוב הזה, את הבידור הזה? אתה גוזל מבורא עולם, מחביא את מה שהוא הביא לך? זהו, זה לא שלך בכלל. לא שלך. אז העצמיות שלך, זה תפתח בבורא, הוא נתן לך את היכולות, רוץ עם זה. יפה מאוד. וזאת הענווה. לא להגיד, זה שלי. זה ברשותי. בורא עולם נתן לי את זה, ואני אעשה עם זה את הכי טוב לכבודו, אבל זה לא אני. זה בדיוק ההבדל בין גאווה לביטחון עצמי. גאווה זה כל הזמן חשבונות מול אחרים. ביטחון עצמי זה אני מול עצמי, וזה סתם, דיברנו על עץ זית. תראה איזה עוצמה הוא משדר, אבל בלי רעש וצלצולים. הוא משדר עוצמה, מישהו עם ביטחון עצמי לא צריך לעשות רעש וצלצולים. הוא משדר את זה, כי זה בתוך תוכו. עם ישראל נמשל לזית. נכון, בדיוק כך. יצא ממנו השמן הטוב, שיצא ממנו ברכה, הכל תמון שם. צריך להאמין ולדעת שיש בי את זה. תודה רבה, הרב, אחד ה... וואו, אחת התוכניות היותר מעצימות, הייתי צריך את זה ממש. חייבים באמת ליישם את זה ולשמוח. באמת זכינו. בטוח. בטוח, בטוח. השם ישמור אותך. אמן. אז ברוך השם, אחרי השיחה המהממת הזאת, אני גם מרגיש ככה קצת יותר רגוע, אני חושב. אני חושב שביטחון ורוגע מגיעים מאותו שורש בעצם. שברגע שאנחנו באמת... שמים את מבטחנו במקום שהוא נכון, מקום שהוא לא נפול, לא איזו אהבה נפולה, או לפתוח בבורות נשברים, אלא לפתוח בקדוש ברוך הוא, שלא רק שהוא נתן לי את היכולות האלה, הוא גם ברא אותי יהודי. ברא אותי כחלק ממנו. איזה כיף לי שאני יהודי, איזה כיף לי שיש לי את היכולות האלה. אז מכאן, בוא נפתח בקדוש ברוך הוא, שבאמת הוא ידע בדיוק מה לעשות איתי. ואיזה כישרונות לתת לי. ואם הקדוש ברוך הוא נתן לי אותם, הוא מאיר אותי כל בוקר מחדש, אז אני חייב להוציא אותם גם החוצה. כי בתכלס, זה לא שלי, זה שלו. יהי רצון ונזכה.